Sich dieser Vitova. Wo ki wohnen lei, Mordechai? Opa, זה נתפס פה בקוצים. לא כדאי. תראה כמה יש כאן, זה מעניין, אתה רואה כאילו כפר אין לו ירוק בכלל. בוא ננסה פה. ממש... אוה, הנה. לא יוצא פה. ציד לא יוצא פה. בוא תראה את השיח הזה שיש לו קצת ירוק, איך הם אוכלים אותו. בוא תראה פה. איפה שנשאר לו קצת ירוק כאן, הוא עושה לגמרי.